אני מתחיל להתייחס לדברים, כאמור זה יהיה בקצרה כדי שנספיק עוד לציין את המעבר לשנה החדשה, לשנת העבודה החדשה. אני חושב שכל הכבוד לכם שאתם לא נמצאים באיזה מסיבה עכשיו ואתם נמצאים איתי, וזו דרך יפה מאוד לציין את בואה של שנת העסקים ושנת העבודה החדשה, ואני מאחל לכם בהזדמנות הזאת לכם ולבני ביתכם ולמשפחות שלכם ולעסקים שלכם ולכולם. זו לא השנה העברית החדשה, אבל לכל מי שחוגג את נוביגוד, חג שמח, ולכל מי שמוצא את היום הזה חשוב כדי לציין בו מעבר לשנה חדשה, שנה מוצלחת לכולכם, לכולנו, מגיעה לנו שנה יותר טובה אחרי 2020, בטח בהיבטים של בריאות וקורונה. תראו, יש לי שתי אמירות לא פשוטות, כדי לפתוח את התשובות לשאלות ולהתייחסויות שלכם, אני אתחיל מהדברים שאמר אורי. ככלל, אנחנו מחלקים את רמות ההתייחסות ללחימה ולביטחון לאומי למספר מדרגות. האחת זה אסטרטגיה רבתי, שזה עניינים שקשורים לממשלה ולדרגים הבכירים ביותר במדינה. זה לא סתם אסטרטגים. זה אנשים שמתמחים באסטרטגיה רבתי, זה מעל האסטרטגיה. התחום השני הוא אסטרטגיה, זה תחום שנוגע בין הממשלה לבין ראשי מערכת הביטחון שלה. התחום השלישי הוא תחום המערכה, אופרציה, אופריישן. התחום הזה עוסקים בו אלופי פיקודים, מפקדי אוגדות, ואם החטיבות הן חטיבות מטכליות או חטיבות משולבות, עוצבות טקטיות רב חיליות, אז יש גם כאלה, אבל בעיקר זה עניינים לדרג של גנרלים שיודעים מה זה ג'נרל שיפ, וזה דרג המערכה, האופרציה. אחרי זה יש טקטיקה, ואחר כך יש מיקרו-טקטיקה, שעניינה בעיקר תרגולות וטכניקות קרביות, וזה המיקרו-טקטיקה. וכך אנחנו נעים מלמעלה עד למטה, מהאסטרטגיה רבתי עד לטכניקות הקרביות והתרגולות, אנחנו מגיעים מאסטרטגיה לאומית, תפיסת ביטחון לאומי, תכנון אסטרטגי, תכנון מערכתי, תוכניות אופרטיביות, תוכניות טקטיות, תורת לחימה, טכניקה קרבית ותרגולת. עכשיו, במדינת ישראל עברנו כמה דברים. קודם כל, אני חושב שמאז אורד וינגייט בערך, ואולי אפשר גם להגיד מאז יהודה המכבי, אבל אני מדבר רגע אחד על העולם של הלחימה בת זמננו, אני חושב שמאז באמת וינגייט, אולי הקורס הראשון של הממ"מים של ההגנה, בסך הכל בתחום של טקטיקה, ואולי אפילו מיקרו-טקטיקה, הלכנו והשתכללנו לאורך השנים, והבאנו את זה לכלל אומנות כצבא. אני חושב לשילוב הזה בין הפלמ"ח לצבא הבריטי, אורי מומחה בזה, אני לא אכנס ועמיק בזה, הייתה קומבינציה מצוינת שהביאה אותנו להיות טובים במיקרו-טקטיקה ובטקטיקה בסך הכל. ועדיין לא מספיק טובים. לא מספיק טובים עד כדי כך שזה הספיק לנו כטקטיקה למלחמת העצמאות ולקדש ולפעולות הגמול, ואולי לקצת במלחמת ההתשה, אבל לא הייתה לנו העמקה ולא הייתה לנו ידיעה מספקת בדרג המפקדים הבכירים בתחום הטקטי, ולכן המהפכה הראשונה בתחום הזה באה כשהוקמה התוכנית פום ברק בצהל. זאת הייתה מהפכה גדולה שעשתה מהומה גדולה, היא הכשירה מפקדים מהדור שלי להכיר את עולם הטקטיקה הצבאית על בוריו, להעמיק בזה, להתמחות בזה. לא ידענו הרבה מאוד דברים קודם לכן, תוכנית פום הייתה מהפכה. אבל זה השאיר אותנו טובים בתחום המיקרו-טקטיקה של אורד וינגייט והממ"מים וההגנה וכו'. והלוחמים הגדולים שלנו בגבעת התחמושת ובתל פחר ובקונטילה ובאום כתף. והשתפרנו כמובן אחרי השגיאות הקשות במלחמת לבנון הראשונה, בתחום של ניהול של טקטיקה צבאית, השתפרנו מאוד מאוד בעקבות פום ברק. ועדיין, תחום המערכה והאופרציה היה לא זר לנו, היינו בורים בו. זאת אומרת, צבא ההגנה לישראל הגדול
לא ידע אומנות המערכה מהי, ובאמצע שנות ה-90 התחוללה מהפכה שנייה בצהל, שהיא מהפכה חשובה מאוד של תחום אומנות המערכה, קמה מכון לחקר תורת המערכה, הפיקודים בצהל התחילו להיערך בתחום המערכתי, זאת אומרת, הדרג הזה של אחריות על מערכות, זה דבר מאוד מאוד חשוב, לא אכנס פה לעומק, אי אפשר, הזמן קצר, וצהל מאוד מאוד השתפר, למשל, התוצאות המאוד טובות שלנו באינטיפאדה השנייה ובחומת מגן, נבעו מהיערכות מאוד טובה במישור התפיסתי-תורתי בתחום של המערכה, בעקבות המהפכות בשנות ה-90, המהפכה הזו דרך אגב גרמה לקנאת סופרים, למלחמת תרבות בצהל, למלחמת הכל בכל, לנזקים מאוד גדולים, אבל בסוף, בראייה של נצח ישראל, היא עשתה עבודה טובה, וזו המהפכה המערכתית. ומכאן אני מגיע לדברים של חאורי שהם כל כך נכונים. אני חושב שלא עשינו את המהפכות האלה, לא בתחום האסטרטגי, ולא בתחום האסטרטגי הרבתי. זאת אומרת, אין לנו תוכנית הכשרה לאסטרטגים, למצביעים. יש עכשיו, דרך אגב, ניסיון לייצר תהליך כזה, אבל הוא עדיין בדרג המערכה, הוא לא באסטרטגיה, יש גם קורס תעלים היום, אנחנו עדיין לא בתחום האסטרטגי. ויש שם חסר, ואתה צודק, ואני חושב שזה אתגר מאוד גדול, וחבריי ואני דנים בו, גם בתחום האסטרטגיה, המצביעות, וגם בתחום האסטרטגיה רבתי לישראל, יש בורות, יש היעדר ידע, יש שטחיות, יש רדידות, ויש גם דברים יפים שקורים, אבל זה הברקות ואנשים מוכשרים ונהדרים שמזלנו שיש לנו אותם, אבל אין לנו את המסד התורתי בתחום של אסטרטגיה, ובתחום של אסטרטגיה רבתי, אגב, זה לא רק בישראל, זה בהרבה מקומות אחרים בעולם, כולל מדינות מתקדמות, אבל אנחנו מסתכלים על עצמנו, פה אנחנו צריכים להבקיע חזק ולעשות שינוי. זאת אומרת שיהיה קורס אסטרטגיה או תוכנית אסטרטגית, אבל נושא עמוק לדבר עליו. הדבר השני הוא, מתי אנחנו בכלל מבינים שאנחנו במלחמה? ואני מקווה שאתם עוקבים אחרי ואתם אומרים שאני עונה לכם דרך השאלות. מתי אנחנו מבינים שאנחנו במלחמה? חברים, אני חברות וחברים, לתשומת לבכם, צהל לא ידע שהוא במלחמה אף פעם ביום הראשון או השני של המלחמה, להוציא פעם אחת שזה מלחמת ששת הימים. והסיבה שידענו בששת הימים שאנחנו במלחמה זה כי אנחנו פתחנו בה. ואנחנו החלטנו שזאת מלחמה. בשאר המלחמות, ממלחמת העצמאות, יש בידי חומרים מרתקים במבצע קדש שהפך להיות מערכת סיני, במלחמת ההתשה שהוכרזה כמלחמה ב-2004, במלחמת יום הכיפורים שביום הראשון שלה ואפילו השני עוד לא בטוחים בגזרות אם זה אבן גיר, שובח יונים, תוכנית גיל, לא ברור איפה אנחנו נמצאים, ולא מאמינים שבאמת זה מלחמה, ולא כולם קולטים שאנחנו ב-all out, בהתחלה ומההתחלה, וזה ממשיך ככה גם במבצע שלום הגליל, שהופך להיות מלחמת לבנון, זה ממשיך ככה במלחמת לבנון השנייה, שמוכרזת כמלחמה 4 חודשים אחרי המלחמה. זה יהיה ככה גם בהמשך. קשה לנו מאוד לשים את היד על מה זה מלחמה, ומתי היא הופכת להיות מלחמה, כמו שאנחנו לא יודעים, כמה אבנים זה נחשב כבר ערימה, וכמה אפונים זה נחשב הרבה. בסופו של דבר, החלטה שמלחמה היא מלחמה, יש לה השלכות מאוד כבדות, וראיתי את מצביעי מדינת ישראל או מנהיגיה מתחבטים בשאלה אם להכריז פלדה לוהטת, מצב חירום או משהו כמו מנקשת נחושה כזה, כן? אם להכריז על מצב מיוחד בעורף, יש לזה השלכות כלכליות, בינלאומיות, הכרזת מלחמה, סטטוס כזה, סטטוס אחר, דאגה, אם אני אכריז מלחמה, אז יגידו שאני פתחתי בה, אולי כדאי לא להכריז ולהתנהג כמו במלחמה, וזה כמובן לא פשוט, זה מבלבל את הגייסות, זה משפיע מלמעלה עד למטה, וכאמור, זיהוי והגדרת המצב כמלחמה, זו בעיה לא פשוטה ואתגר מאוד גדול לכל מפקד ולכל לוחמים בשדה, ואז כשאנחנו בכלל אומרים, רגע, זה מלחמה, אז מה היה לנו עד עכשיו? רק מעכשיו זאת מלחמה? זה כמו הדילמות שמתקיימות, ואתם, אם אתם עוסקים בתחום הזה של מלחמה וביטחון, אתם בוודאי יודעים שהטענה שמלחמת העולם השנייה פרצה ב-1939 ספטמבר, והסתיימה ב-1945, יש נגדה המון טענות, ויש הרבה טענות שהיא התחילה בכלל ב-1936, והתחילה במלחמה בספרד בכלל, והתחילה במלחמות שהיו בסין ובמנצ'וריה, וזה בכלל לא התחיל רק בפלישה לפולין,
זאת אומרת, השאלה ממתי זה מלחמה, איפה היא התחילה, איפה היא הסתיימה, זאת שאלה מאוד גדולה, ובוודאי לנו שם כל הזמן במלחמה, ואנחנו סופרים כמלחמות ומחליטים לתת אותות או הרבה שנים אחרי זה, או לפי הפיקים וכמות הנפגעים. ואז אני שואל אתכם, רגע, אם אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה מלחמה, ומתי היא מלחמה, ומתי היא מוגדרת כמלחמה, כי פעם אחת במלחמה המשק עוצר, ואין כלכלה, והכל מתגייס, והאומה מתגייסת להסרת האיום, אבל היום זה כבר לא ככה, במלחמת לבנון השנייה, הבורסה עבדה, המערכה נמשכה, תוך כדי שבארץ הרחובות היו שוקקי אדם, וכולם חיו כרגיל, אז היה מלחמה או לא מלחמה? הנה עובדה, קבעו שזאת מלחמה, אבל בארץ הבורסה עבדה, המשק לא עצר. הרחוב המשיך ואפילו היו מלא אנשים באולפנים ואלופים בקורסאות עם נעלי בית, הדיחו מפקדים עם אס-אמסים כמו בתוכנית האח הגדול. אז לכן אני אומר לכם שההגדרות האלה שאתם מחפשים, שבאות מהקלאסיקה של המלחמה במלחמת העולם השנייה ובמלחמת ששת הימים, אלה הגדרות מאוד חמקמקות, ואני מכאן מגיע אל הדיון בהכרעה. מה זה הכרעה? ומה זה ניצחון? ומה זה בכלל ניצחון או הכרעה, אם בסוף המלחמה עומדת תחנת שידור, נגיד אל מנאר, הרקנו את כל הכוחות של חיזבאללה, ריסקנו את כולם, הגענו לכל הבתים, ואז פתאום תחנת רדיו עולה לשידור באיזה רדיו אינטרנט, עם דגל מאחורה, ואומרת, הנה אנחנו פה, לא נכננו, אנחנו עדיין כאן, לא ניסחתם אותנו. ואופה, עוד פיגוע ועוד פיגוע, אתם יודעים שאחרי חומת מגן, הכרעה חד משמעית, חטפנו 5 פיגועי התאבדות. אני הרגשתי אז, למרות שחומת מגן היה מבצע מאוד מוצלח, עסקתי בהכנתו הרבה זמן, והובלתי אותו בשטח, אבל פתאום אני עומד בגנים קדים, מעל מחנה פליטים בג'נין, וחוטף פיגוע אוטובוס התאבדות ביגור, ומרגיש, מה זה, נכשלנו. ואז אני יוצא למבצע אחר, שיתאים יותר למצב בשטח, והוא נקרא דרך נחושה, ואז קמה גדר ההפרדה. זאת אומרת, ההגדרה של ניצחון או הכרעה, מתי אפשר להכריז אותה, ממתי ועד מתי, חבר'ה, גם מי שחושב שכשהאמריקאים הפילו את הפסלים בבגדד, ובזה הם ניצחו, אני מזמין אותו לקרוא מה האמריקאים חושבים על זה. זה לא נכון. הם השלימו את השלב הראשון של המערכה הסימטרית, בינם לבין הצבא העיראקי צ'יק צ'אק, כי היה להם RMA, C4ISR, יכולת אדירה של שוק אנד אור, גמרו אותם, הורידו את הפסלים, ונשארו תקועים שם שנים בלוחמת גרילה וטרור, וחלק מזה עד עצם היום הזה. אז אני מבקש מכם, באמת, להבין שמלחמה זה לא מדע. מלחמה זו אומנות. זה art of war, זה לא science of war, אין מדע מלחמה, אין דבר כזה. ולמה? כי זה בני אדם, כי זה פרספציה, כי זה האופן שבו נתפס את המציאות, ואל תחפשו הכרעה כמו ששת הימים בכל מקום, כי זה אירוע נדיר בתולדות המלחמות, וגם שם, מה תגידו אם אני אגיד לכם חבר'ה? הכרענו בששת הימים, קיבלנו את אותם פלסטינים בחזרה לתוך עזה ויריחו תחילה, לתוך 7 הערים בגדה, ולתוך אינטיפאד השנייה, וקיבלנו אותם בחזרה ונלחמנו בהם שוב. אז מה ניצחנו? יש הרבה מאוד תהיות על הדברים האלה. בוודאי שניצחנו. כך חשבנו וכך אני חושב. הכרענו, בוודאי שהכרענו, כמו מלחמת יום כיפוש. כ-3,000 הרוגים, קצת פחות. 10,000 פצועים קשה. שבועים, נהדרים, תחושת כישלון, כי זה לא כמו ששת הימים, אבל הכרעה חד משמעית. בקשה להפסקת אש, קרובים לבירות של האויב. ועדיין חוויית כישלון לאומית ולא תחושת ניצחון, למרות שהניצחון הוא חד משמעי בכל קנה מידה, והם למדים אותו בכל האקדמיות בעולם. אני מבקש מכם להיות קצת פחות קטגורים, להבין שהמלחמה היא אומנות, ולהבין שאם שירתנו כצבא, כצבאות, ככוחות ביטחון, את יעדי המלחמה של הממשלה, עמדנו במשימה, הכרענו, ניצחנו. זהו. חד משמעית, לא משהו אחר. אל תחפשו בכל מקום את תמונת הניצחון, אלה ביטויים עיתונאים או פופוליסטים, שטחיים, ובאמת באמת המשמעות שלהם היא אפס. בסוף היא אפס. כי צריך גם להתקדם עם המלחמה ולהבין שאנחנו כצבא, צבאה של מדינת ישראל, או ככוחות הביטחון שלה, צריכים פשוט לשרת את הממשלה שהיא המפקד של הצבא.
הרמטכ"ל, דרך אגב, הוא לא מפקד הצבא, הוא רק ראש המטה הכללי של הצבא. הממשלה באמצעות שר הביטחון היא מפקד הצבא. אם הממשלה החליטה שאלה היעדים של המלחמה, ואת זה אתם צריכים להשיג, במסגרת מסמך שצריך להיקרא הדירקטיבה המדינית אסטרטגית, ועמדת בהם, אז עמדת בהם, וזהו זה. וצריך לצאת מזה שאת המלחמה ואת תוצאותיה קובעים באולפן של אומר זאת כך, חדשות זה, חדשות זה או חדשות זה. צאו מזה. לא הפרשנים קובעים באמת מה תוצאות המלחמה, וכאן אני גם חולק על מי שאמר, לא הצלחנו, נכשלנו במלחמת לבנון השנייה. בוודאי שהיה אפשר לנהל את המלחמה הזאת אחרת, אבל האם זה שאמר את הדברים זוכר עוד מלחמה ש-15 שנים אחרי יש הרתעה מתמשכת ולאורך זמן, עם תוצאות חד משמעיות שהושגו בדמם של 121 לוחמים ו-44 אזרחים. לא. אז זה נתפס כלא תקין, כישלון, סיפורי מעשיות על מפקדי פלזמות, כל מיני קשקושים כאלה שהיו חלק מהנרטיב שבעלי אינטרסים ופוליטיקאים ואנשי תקשורת ניסו ליצור. אבל מה הייתה המציאות? למרות שמלחמה זה רשומון, מה הייתה המציאות באמת? המציאות באמת אומרת שאנחנו 15 שנים שולחים ילדים לבתי הספר בקריית שמונה, במנרה ובשלומי, והם לא ישבו במקלט לילה אחד. 15 שנה, להבדיל מתושבי באר שבע, נתיבות, שדרות, אופקים. אז בבקשה להבין שהמושגים האלה של הכרעה, ניצחון, הצטברות המסה הקריטית של תודעת הניצחון, הדברים האלה הם חמקמקים מאוד, לא להיות כל כך קטגורי. ועוד דבר מאוד חשוב בנושא של הכרעה, יש מושג שטבעתי לפני הרבה שנים כשהבנתי אותו, תכלס בשטח, שנקרא הכרעה מצטברת. אם אנחנו מצליחים להשיג הישג ועוד הישג ועוד הישג ועוד הישג ועוד הישג, אנחנו צוברים דרך שורה של הצלחות, מסה קריטית של הישגים, שיוצרת תודעת ניצחון מתמדת, ותודעת כישלון מתמדת בצד השני, או תודעת הישראלים האלה הם בעיה בשבילנו, צריך להיזהר. הם לא פריירים. אז אני חושב שהשגת אפקט של הכרעה מצטברת, משמע כל הזמן הישראלים מפתיעים, מפה, משם, מכאן, לוקחים את הארכיון הגרעיני מאיראן, תוקפים תקיפות צללים בסוריה, פה פתאום האום מתעדה, פה פתאום יש איזה אירוע מוזר שמישהו מחוסל, זה הרתעה מצטברת. זה דבר מאוד מאוד חשוב. וגם העובדה שרוב המקרים של פיגועי הטרור, גם בתוך שטחה של מדינת ישראל, וגם ביהודה, שומרון ולאורך גבולות המדינה, מסתיימים כשהאויב מושמד, ויש מעט אירועים נוסח ליל הגלשונים, ליל הקלשונים, ועוד כל מיני אירועים שהם בסוף אירועים קשים וחמורים. אז זה לעניין הכרעה ניצחון והכרעה מצטברת. אני רוצה לדבר רגע על משהו שנדמה לי שאלה שמואל בנושא של טכנולוגיה, והלחימה המשולבת, אני רוצה שתדעו שאנחנו מפרידים היום בצהל, במערכת הביטחון, בין לחימה שהיא נגיד קינטית, זאת אומרת הפעלת כוח פרסה, לבין לוחמה רכה או אמצעים רכים שהם בכלל לא רכים, הם קשים, הם אכזריים מאוד, הם נוראים, אבל הם נחשבים רכים כי אתה לא יורה פגזים ואתה לא מכניס כדור ממשתיקו למישהו בין העיניים. ואני מדבר על איך נראית המלחמה היום, והיא אכן, כמו שנאמר, הרבה מאוד שימושים בטכנולוגיה, כמו שקראתי לה פשוט בשם שלה, RMA, C4ISR או C6ISR, ותראו כמה דברים יש לנו היום במלחמה, שזה לא המלחמות של ששת הימים, ומלחמת העולם השנייה, ויום הכיפורים וכו', אלא אנחנו עושים היום המון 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 AI, זאת אומרת Artificial Intelligence, בינה מלאכותית, מי שישלוט בבינה מלאכותית, אמר פוטין וצודק, ישלוט בעולם, והמלחמות שהן מלחמות באמצעות בינה מלאכותית, הן פשוט דבר קריטי וחשוב מאוד שנשמור על עליונות בתחום הבינה המלאכותית, לוחמת המידע, לוחמה כלכלית שהיא פשוט מערכה שמתנהלת כל הזמן מסביב לשעון, לוחמה פסיכולוגית שהיא מערכה שמתנהלת כל הזמן ומסביב לשעון, לוחמה ברשת, לומר, כן? לוחמה על הרשת עצמה, על שימור הרשת, לוחמת הסייבר בהגנה ובהתקפה, לוחמה אלקטרונית בהגנה ובהתקפה, זאת אומרת למד א' ונלה, נגד למד א', לוחמת מודיעין, לום, לוחמה מודיעינית,
התחומים האלה הם התמודדות בלתי פוסקת יומיומית, ומושגים בהם הישגים שאני פשוט לא יכול להיכנס כמובן אף פעם לפרטיהם, אבל שתדעו שבאמת לא אלמן ישראל, זאת אומרת, בצהל פועלים, צהל ומערכת הביטחון כולה, פועלים כוחות אדירים בתחומים שהזכרתי, ופועלים מסביב לשעון במלחמה רכה כאילו, באמצעות טכנולוגיה והרבה מאוד ידע ויצירתיות וידע, לא בתחום הצבא ואומנות המלחמה, אלא הרבה ידע בתחומים אחרים, כמו ידע כלכלי, ידע במיסים, ידע בתחומים שבכלל לא טכנולוגיה צבאית, אלא טכנולוגיה אזרחית, ידע ביבוא ייצוא, ידע במסחר בינלאומי, כל הזירות האלה משמשות אותנו במערכה הרכה, להבדיל מהמערכה הקינטית, והיא תחום מאוד מאוד חשוב ומרכזי, והטכנולוגיה במרכזה. אני נשאלתי כאן על האם אני לא מוטרד מהיקף הטילים שמכוונים אל ישראל, אני רוצה לומר לכם שני דברים בעניין הזה. אחד, אני מאוד מוטרד, אבל מה זה יעזור לי להיות מוטרד? אני עכשיו רוצה לדבר על זה שאני מודע לזה, ויש לי שני דברים לומר לכם בעניין הזה. יש לנו הגנה רב-שכבתית, אתם מכירים את כל מה שפורסם, כן? אתם בטח מכירים כיפת ברזל ושרבית קסמים וחץ וחץ שלוש, ושיתופי פעולה בינלאומיים שיש לנו בתחום ההגנה הרב-שכבתית הזאת, פרויקט חומה וכן הלאה. אבל אני מדבר על שני דברים. אחד, זה המודעות שלנו להגנת העורף, בתחומים של מיגון, פינוי אוכלוסייה, הכנת האוכלוסייה, הכנת תודעתית של האוכלוסייה. אתם יודעים שהמושג של הכנת המרחב למלחמה, זה לא רק עניין הנדסי שהלוגיסטיקה עושה או שסגן מפקד האוגדה עושה. צריך להכין גם את המרחב התודעתי, את התפיסה, את ההבנה מה צפוי לנו. ואנחנו צריכים להכין את העם בישראל למלחמה מאוד מאוד קשה במישור התודעתי. אנחנו ננצח אותה בסוף, אנחנו נשיג הכרעה באופן מצטבר, אבל נספוג הרבה מאוד, כי כל הגנה רב-שכבתית זה לא הגנה הרמטית, ולא נוכל להתמודד מול מעלומות אש באופן הרמטי לחלוטין. הם יפלו פה, יהיו לנו עבדות, יהיה הרס, יהיה נזק, גם בשפילד העיר נחרבה כליל והיא חיה וקיימת היום, גם לונדון ספגה, והיא חיה וקיימת היום, ואנחנו גם פועלים נגד היכולות האלה, כל הזמן יש מלחמה מסביב לשעון, נגד יכולות דיוק הנשק, נגד יכולות התלול מסלול, וגם כדי לפתח יכולות, לתקוף את יכולות התלול מסלול של האויב, בכל הזירות שסביבנו, עם זאת צריך להכין את העורף לספיגה ולהתמודדות. ואחד הדברים שהייתי רוצה שמדינת ישראל תפתח, כאן אני מפנה אתכם למאמר אחר שכתבתי בעקבות ההתנסות המאלפת שעברתי בקורונה בעיר אלעד. אתם יודעים שרצתי, התנדבתי להיות ראש מטה הקורונה בעיר אלעד כשפרצה מגפת הקורונה, ולמדתי שם לא מעט לצד עבודתי, לצד ראש העיר, על מושג מאוד חדש שאנחנו חייבים לפתח, והוא נקרא עליונות בעמידות. יש לנו עליונות אווירית, יש לנו שלטנות אווירית, יש לנו עליונות ימית, יש לנו עליונות מודיעינית. אנחנו חייבים לפתח עליונות בעמידות. זאת אומרת שמדינת ישראל תוכל להתמודד עם ברבורים שחורים, הפתעות אסטרטגיות, אסונות טבע למשל, מגפות, נגיפים, וגם מעלומות אש ורקטות וטילים, באופן כזה שאנחנו נשאר ונחזיק מעמד ונספוג אבדות ונקבור את מתינו ונהלום באויב ונרסק אותו ונשמור על נצח ישראל. ולא נקשיב לתקשורת, ולא נקשיב לאולפנים, ולא לכל הקשקשנים שיחלקו ציונים למפקדים וללוחמים, כי אצלנו בישראל יש 5 ימים של פטריוטיזם וקרדיט לאנשים ושולחים חבילות לחיילים, ואחרי 5 ימים נגמר מצבר הלגיטימציה לצבא, ומתחיל לחפש למי צריך להוריד את הראש כדי לקדם את המפקד הבא. וזה, זו תופעה חמורה מאוד, של יד איש באחיו תוך כדי מלחמה, ואני מצפה, שכל אזרח רציני, שנמצא גם כאן מולי עכשיו על המסך, יעשה הוא כמיטב יכולתו כשתפרוץ מלחמה, לא ללכלך, לא לטנף, לבוא לעזור, לתת גיבוי ולדעת שבסופו של דבר מלחמה זו אומנות, זה לא האח הגדול, זה לא נינג'ה בטלוויזיה, מלחמה זה דבר שלוקחים עד הקבר, אין דבר יותר קשה מזה, אני אומר לכם מניסיון, אני נלחם מגיל 18 ואני חייל מגיל 14, אין דבר יותר קשה מזה, ואתה הולך לישון עם זה, אתה קם עם זה בבוקר, ובסופו של דבר, כל הגאונים שיודעים הכל, ואין להם גרם של ניסיון, וכדור לא שרק להם ליד האוזן, אבל הם יושבים באולפן ויש להם מיקרופון, תזכרו שכל מה שיש להם זה מיקרופון ומקלדת, אין להם אחריות, אין להם אחריות. הם יכולים להביא להדחתו של מפקד, אתם פוגשים אותו עכשיו, אתם יכולים להביא את זה בלהטים ומניפולציות ותרגילים מסריחים,
אבל הם לא יכולים לשנות את התוצאה בסוף 15 שנה אחרי. ולכן אני אומר לכם שהעליונות בעמידות, החוסן, זה דבר שאני מדבר עליו עם כל המפקדים בצהל. כשאתם במלחמה, תתעלמו, תשימו את עצמכם בבועה, אל תקשיבו לכל הרעל שמגיע מהאולפנים, מהתקשורת, מחורשי הרעה והמזימות, ומאלה שמתכננים את המפלגה שתפיל את הממשלה הזאת, על בסיס כשלי המלחמה שעוד לא בכלל נוצרו, אבל בטח יהיו כשלים, אז נפיל את הממשלה. וראיתם את זה אפילו תוך כדי משבר הקורונה, את אלה שרוכבים על המשבר כדי לייצר אפקט פוליטי, לא רק בישראל, בכל העולם. אז זה לגבי טילים על ישראל ועליונות בעמידות. עליונות מוסרית, לא הייתי מוותר עליה. זהו, זאת עמדתי. אתם יכולים לדבר איתי על צ'צ'ניה ועל סוריה, אני לא הייתי מתהדר בזה. כשהיינו צריכים להפעיל כוח מסיבי מאוד כדי להציל את כוחותינו, עשינו את זה. אני אומר לכם, אני עשיתי את זה. מסיבי מאוד. ולחשוב רק על האנשים שלי, ולעשות את זה מידתית, ולעשות כל מה שאני יכול כדי למנוע נזק לאנשים לא מעורבים ולחפים מפשע, כי יש לנו את רוח צהל ואת מוסר הלחימה, אבל לא הייתי מוותר על בקש שלום ורודפהו, ועל כבוד האדם, ועל תואר הנשק, ועל עליונות המוסרית של מדינת ישראל. לא הייתי מוותר על זה. בסוף אנחנו רוצים להיות מדינת שהיא חברת מופת ואור לגויים, ואנחנו רוצים לנצח וגם להיות צודקים, ואני באמת מאמין בכל מילה כזאת. ומי שרוצה לקרוא עוד משהו, שיקרא את השיר על זאת של אלתרמן, שאני, כל צוער שלי בבה"ד 1, ויש פה בטח כמה כאלה, כל צוער היה חייב ללמוד אותו ולסחוב אותו בכיס. את השיר על זאת של אלתרמן. על כך שאנחנו חייבים לשמור על העליונות המוסרית שלנו. ועכשיו אני אומר לכם משהו על הצורך להתאים את החקיקה, ואת התחום של המענה המשפטי למצב המלחמה. בזה עסקתי לא מעט, גם בתחום הסיכולים הממוקדים, גם בנושא של אורות פתיחה באש, גם בנושא של גיבוי לחיילי צהל, תחת אירועים שצבא לא אמור להתעסק איתם, כמו מה שקורה לנו בבט"ש ובמשימות השיטור. צריך כל הזמן להתאים את המצב המשפטי ולתת מענה משפטי כדי לאפשר ללוחמים להילחם, כי אנחנו מדינת חוק ואנחנו חלק ממשפחת העמים, ואנחנו דמוקרטיה ומדינה יהודית, ובסוף יש שופטים בירושלים, ואנחנו צריכים שיהיה לנו מענה חוקי מתאים, ושלא נעסוק עם חוקים משנת 48 במלחמה של שנת 2020. זה אתגר גם למלחמה הבאה. אבל לא הייתי מוותר על העליונות המוסרית של ישראל. אני אנסה לעבור ביאפגן ולראות אם לא פספסתי, כן, נשאלתי שאלה מאוד חשובה, האם צבא התנדבותי, צבא העם או צבא מקצועי. אני טוען שחייבים להמשיך את הגיוס לצהל, גם היום מתגייסים, אתם יודעים, 50% מהמדינה ואפילו פחות מזה. אני חושב שצריך להקפיד שיהיה שירות אזרחי, שירות לאומי ושירות צבאי לכולם, עם העדפה למי שמשרת שירות צבאי, כולל תגמול פיננסי. אבל כולם צריכים לשרת. כולם, כל אזרחי המדינה, אזרחי, לאומי וצבאי. עכשיו, לגבי השאלה האם אנחנו צריכים להיות גם צבא מקצועי, אני חושב השירות הצבאי במדינת ישראל משביח את המדינה. אני חושב שהמדינה צריכה לשלם תמלוגים לצהל, על מה שצהל עושה, לטכנולוגיה הישראלית, לתעשייה הישראלית, לאנשים שיוצאים מצהל אחרי 3 שנים של משמעת וסדר ופוקוס ולמידה וטכנולוגיה וחברים וקהילתיות ומשפחתיות ותחושת היחד והנרטיב של צבא העם. כל זה לא הייתי מוותר. מה כן הייתי עושה כדי להניח מרכיבי גישור לצבא מקצועי? יש שורה שלמה של תפקידים שצריכים להיות בקבע. אבל לא סתם בקבע ראשוני, אלא בקבע עם תגמול מתאים. יש למשל סמלים, למשל מקים, למשל לפחות 80% מהמקים, כן, או 70% מהמקים בקבע. כמו שעשו בכוחות המיוחדים, שעל דג מטכ"ל שייטת הם לוחמים בקבע. הימ"מ הם לוחמים בקבע. אתם יכולים לראות את התוצאה, אלה יחידות הכי טובות בעולם, אני לא סתם אומר את זה, הן באמת הכי טובות בעולם, כל היחידות בעולם באות ללמוד מאיתנו, ולא סתם, אני גאה בזה, אני שם, אתם יודעים, אני מפקדת העומק, שלדג, כוחות מיוחדים זה אני, זה קורה הרבה משום שהרבה מאוד שנים היינו גם בקבע, ועכשיו, בשנים האחרונות, סביב ההחלטה של גדי הרמטכ"ל, הלוחמים האלה משרתים קבע ארוך, ועושים את התואר שלהם תוך כדי הצבא. אז כן, הייתי מניח מרכיבי גישור, כמו אמרתי, מפקדים זוטרים, צלפים, 80% בקבע. יש עוד בעלי תפקידים מאוד ספציפיים, כמו חקשבים כאלה, מתשאלים, אנשים שצריכים להתמחות במקצוע, למשל להתמחות בשפה, להתמחות בהפעלת הנשק המיוחד שלהם,
יש תחומים מסוימים שחייבים להיות בקבע. צריך להניח מרכיבי גישור לצבא הקבע, זה אומר הרבה כסף פשוט, בגלל זה לא עושים את זה, אבל יהיו חייבים לעשות את זה. בקרוב מאוד לא תהיה לנו ברירה. מה קורה עם עזה? טוב, זה הרצאה נפרדת. עזה זה עניין להחלטה. אני חושב שכמו שראש הממשלה שלנו הצליח מאוד, מאוד לרתום את העולם כולו ואת הקונגרס האמריקאי יחול לנגד האיראנים, צריך לייצר קמפיין בינלאומי לשקם את עזה ולהפוך אותה, ואפשר לעשות את זה. יש לי רעיונות רדיקליים לגבי עזה, גם בתחום המבצעי, גם בתחום הכלכלי, בהרבה מאוד תחומים, אבל צריכים לקבל החלטה ולרתום את העולם ולעשות שם מהפכה, וזה אפשרי כי זה לא הרבה אנשים, זה כולה כמה מיליונים, זה לא מדוע פה על עשרות מיליוני אנשים ולא על מאות מיליוני, זה לא הרבה מאוד אנשים, זה לא שטח גדול מדי, אפשר לעשות שם מהפכה, פשוט צריך להחליט, צריך להתחיל לעשות. אני חושב ש... נשאלתי האם אני חושב שצהל כבר יכול ובנוי להפעיל במסה את כוחות הקומנדו שלו, אני חושב שכן, אנחנו בשביל זה עשינו את זה, וזה בהחלט לכן זה נבנה, וזה עוד הולך ויבנה ומתעצם, ואנחנו בנויים לזה. לא צריך לנצח את המלחמה עם קומנדו, אבל כאן אני חוזר לשאלה של מה זה לנצח את המלחמה. גל, אל תוותר על מצרים ועל התחמשות מצרים. כל רשות. אני חושב שהשימוש בסי השישי, כן, C6, קומנדו, סייבר, וארבעת הסי שהזכרתי עם המודיעין, יכול לאפשר לנו לנצח מלחמות קטנות, מלחמות אסימטריות, להיות מרכיב מכריע במלחמה גדולה, כי המלחמה השתנתה מאוד, ולמיוחדים ולקומנדו יש תפקיד מאוד מאוד משמעותי, ולא לוותר על השריון ולא על הכל, כי בסוף התמהיל צריך להיות כזה שכולל בתוכו הרבה יכולות, ארגז כלים מפותח, שיודעים לשמור את כל מוקדי הידע, ולהפעיל אותם בקוקטייל הנכון, בזמן הנכון, מול האיום, והוא אף פעם לא יהיה בדיוק כמו שתכננו. תמיד יהיו לנו הפתעות, תמיד יהיה בלגן, וכמו שאמרתי, תמיד יהיה לאנשים מה להגיד על למה זה ככה ולמה זה ככה, ומתי ועדת החקירה הבאה. צריך להיות חזקים ולעמוד לא רק מול האויב, אלא גם מול הסכינים בגב. אני שאלתי כבר מכמה מקומות לגבי מצרים וההתחמשות והזירה הימית. קודם כל, תשמעו, זרוע הים שלנו היא זרוע הים מאוד מאוד חזקה בכל קנה מידה. אני חושב שיש לנו את אחד מציעי הצוללות הגדול בעולם, זה נמצא בביקורת ובדיון ציבורי, אבל אף אחד לא יכול להמעיט בעובדה שלא להרבה מדינות בעולם יש יותר משלוש צוללות. לנו יש שש על פי הפרסומים, ואנחנו כל הזמן עוסקים בבניית צי הצוללות של מדינת ישראל, כמו שאתם יודעים. יש לנו ספינות שטח עכשיו שהן מהגדולות בים התיכון, והן לא רק בשביל להגן על אסדות הגז ועל המים הכלכליים שלנו, יש לנו ספינות טילים סופר מתקדמות, מערך בטש, קומנדו ימי למופת, והרבה מאוד יכולות אחרות שאני לא יכול לגעת בהן, גם בתחום הימי, גם בתחום של הליטורל. הליטורל זה הממשק בין החוף לים, כן? מה שנקרא בעברית יפה, מדף היבשת. יש לנו יכולות גדולות מאוד גם בתחומים האלה, יש לנו יכולת מרשימה מאוד. וכשאנחנו מדברים על הזירה הימית, אל תשכחו שבזירה הימית לא רק חיל הים משחק, משחקים גם זרועות אחרות של צהל ושל מערכת הביטחון, ולגבי מצרים, כל מה שאני יכול להרשות לעצמי לומר במעמד הזה, זה שמאוד חשוב השלום עם מצרים, יש לנו מערכת יחסים מאוד חשובה עם מצרים ועם הצבא המצרי, והייתי רוצה שזה יישמר. וכיוון שאנחנו יודעים שזה המזרח התיכון, והוא נתון לזעזועים שונים, ופעם היינו חברים גם של האיראנים, בתקופת השעה, אז כמו שאמרתי, אנחנו לא צריכים לוותר על היכולות שלנו להתמודד עם ניסיון פלישה. ולא נוותר על היכולות לייצר קילינג בוקס, ולא נוותר על היכולות להוריד את כוחות האויב עוד כשהם בשינגימל של הימח בדרך אל קו הגבול. אבל במקביל צריך גם יכולות שמתאימות למלחמת הדור הזה. מה שזה אומר זה שמדינת ישראל המשגשגת עם ההישג הכלכלי העצום שלה, עם אומת הסטארט-אפ, היא צריך להמשיך להשקיע הרבה מאוד משאבים, הרבה מאוד משאבים בתקציב הביטחון שלה. הרבה מאוד משאבים, והייתי רוצה לומר לכם שאנחנו צריכים להשקיע הרבה יותר ממה שמושקע היום, כי בלי ביטחון אין כלום, כלום.
אתה לא יכול להיות עם פרסי נובל, להיות אומת סטארט-אפ, ליהנות מחומוס טוב, מתיירות משגשגת כשאין קורונה, מכבישים, ממערכת תחבורה מפותחת, מבירת הסייבר העולמית, מכל מה שיש לנו, קיצור. אתה לא יכול ליהנות מזה אם אין לך פלוגה בוואדי, טייסת באוויר, שייטת בים, כוחות מיוחדים ושירותים חשאיים בסוד ובסתר, וכוחות ביטחון חזקים. אתה לא יכול, ואנחנו צריכים תקציבי ביטחון גדולים מאוד, וגם, ובזה אני מבקש ברשותכם לסיים, בסוף, זה גם עונה לחלק מהדברים שנשמעו כאן, אנחנו צריכים חינוך כזה שיביא את הבנות והבנים שלנו לאהוב את המדינה, להכיר אותה, ללכת יחפים על האדמה וליהנות, להבין שזה המולדת שלהם, ושאפשר לחרף את נפשך על המולדת כדי להגן על המשפחה שלך ועל הבית שלך. והחינוך הזה, לאהוב את המדינה, החברה והעם, זה לא דבר מובן מאליו, משום שמחרסנים בנו תהליכים שמפרקים אותנו, גם כי זה קורה מבחוץ, עם הרבה כסף שמושקע מבחוץ בלפרק את החברה הישראלית, וגם מבפנים. והייתי רוצה שמול מכפלת המפרקים יעמדו מכפלת המחברים, ושיהיו לנו האנשים הטובים, שיהיו לוחמים נהדרים, שיפתחו את הזיג ואת הצמודה ויזרקו רימון לתוך הצריח של הטנק, או ייכנסו עם אקדח לתוך המנהרה, למרות חירוף הנפש, למרות סכנת החיים, כי בסוף באמת הלוחמים מנצחים את המלחמה. ולצד הלוחמים, מנהיגות איכותית, מפקדים טובים, קצינים ומפקדים זוטרים שיהיו מקצועיים ויהיו ערכיים, וידעו לעשות החלטות שהן קומבינציה, מזיגה נכונה בין מקצוענות לבין ערכים. זהו, קיבלתם סמינר לביטחון לאומי ב3 שעות, ברבע. תודה רבה. היה ממש, את המשימה מילאת, זה גם כן טוב. להתראות. תודה רבה לכולם. שיהיה לכם שנה אזרחית מוצלחת לכם ולבני ביתכם. בריאות לכל מי שיסתכל אחורה כשהוא הלך קדימה. איפה אתה, אריאל? כן, בריאות לכולנו, ושבשנה הבאה נוכל להתראות בפורום הזה ופורומים אחרים, גם באופן פרונטלי. תן לי, אמיליה, בוא מטעם לוד, אמיליה. אני רק רציתי לומר שהיה מרתק, מאוד מרתק, ואתה אמרת שאתה לא יכול לענות על הכל, אתה צריך מספר מפגשים כדי לעשות את זה, אז אורי, קח את זה לתשומת לבך. לקחתי מאוד, אפילו דיברתי איתו היום על זה. טוב, אז להתראות. תודה רבה לכם. תודה. חיים הפוליטיים, ביי ביי.